בסוף המשחקון השני, היד התחילה להתכווץ. בסוף הסט השלישי, זה כבר היה כל הגוף. משם והלאה, כבר היה מאוד קשה לזוז. כך סיכם קרלוס אלקרז את חצי הגמר שלו מול ג'וקוביץ' ואת ההתכווצויות שהיו לו, שהפריעו לו לשחק. בואו נבין מה היה שם. זה יכול לקרות באמצע אימון או משחק, בין סטים או אפילו בשינה עצמה. קיבוצים או שריר תפוס זה אחד הגורמים המפריעים ביותר לספורטאים היום. נושא ההתכווציות עדיין לא ברור לגמרי, אבל בסרטון הבא אני אנסה להסביר ולענות על השאלות הקשות. מה גורם להתכווצויות? מה אומר המחקר? מה עושים כשזה קורה? והכי חשוב, איך למנוע את זה. בואו נתחיל בהגדרות. מה זה בכלל שריר תפוס או התכווצויות? המונח שריר תפוס או התכווצויות הוא קצת בעייתי, כי כששריר יהיה תפוס, מישהו או משהו צריך לתפוס אותו. אז בואו נשתמש במונח היותר מקצועי, התכווצויות שריר בעקבות פעילות גופנית, או התכווצויות. באנגלית זה יהיה Exercise Associated Muscle Cramps, או EAMC. כלומר, קיבוץ פתאומי, בלתי רצוני וכאוב של שריר או חלק ממנו. זה יכול לקרות למספר שניות, וזה יכול לקרות גם לכמה דקות. זה יכול לקרות בכל מקום בגוף, אבל זה הכי נפוץ בארבע ראשי, באמסטרינג, בתלת ראשי ובתאומים. אז למה זה קורה? היום יש שתי תיאוריות מרכזיות שמסבירות את זה. נתחיל מהתיאוריה הראשונה, תיאוריית ההתייבשות. במהלך פעילות גופנית, הגוף באופן טבעי מתחמם. הפתרון האבולוציוני שאנחנו היונקים הבאנו הוא הזעה. בזמן ההזעה, התאים בגוף מאבדים חלק מהנוזלים שלהם. רוב הזעה היא מים, אבל גם נטרן, אשלגן, סידן, כלוריד, מגנזיום. וכולם חיוניים להפעלה טבעית של הגוף. החוסר הזה מביא לתנאים לא אידיאליים של העצבים ושל התאים בגוף, מה שגורם לרגישות יתר והפעלה בלתי רצונית של השריר. זה יכול לגרום לכיווץ רגעי או לכיווץ של מספר דקות. התיאוריה הזאת בהחלט מתקבלת ומאוד מאוד נפוצה, אבל מחקרית היא עוד לא הוכחה לגמרי. התיאוריה השנייה מתרכזת בפגיעה נוירומוסקולרית. המערכת הנוירומוסקולרית היא בפשטות מערכת ההפעלה של השריר. נוירו, העצבים או המוח שולחים אותות חשמליים כדי להפעיל את המוסקולר, את השרירים. מפה עניינים מתחילים להסתבך, אבל אני אפשט לכם את זה. בשרירים ובגידים יש שני רצפטורים מרכזיים, או קולטנים בעברית, השולחים מידע כל הזמן על מצב השריר והגידים. הראשון, שנקרא קישור השריר, מעביר מידע כל הזמן על אורך ומתח השריר. השני, שנקרא גופיף גולג'י, נמצא בצומת בין הגיד לשריר, ומעביר מידע על המתח הנמצא בגיד, בעיקר בקיבוץ. והפעולות שלהם הן פעולות הפוכות, קישור השריר גורם לקיבוץ וגופיף הגולג'י גורם להרפייה. אחת הדוגמאות היותר מוכרות לרפלקס הקיבוץ לרפלקס המתיחה הזה, הוא מכת פטיש הרפלקס בברך. מכת הפטיש בגיד הפיקה יוצרת קיבוץ מהיר של שריר הארבע ראשי, שבתגובה יוצר קיבוץ אמיתי של השריר. וגופיפה גולג'י עובד הפוך, כאשר יש מתיחה חזקה של הגיד שהוא מעריך שהוא לא יכול להתמודד איתה, הוא יעשה איניביציה, כלומר הרפאיה של השריר. אז למה כל ההסבר הזה רלוונטי לנו? כי כאשר המערכת הנוירו-וסקולרית מאוד עמוסה ועייפה, קישור השריר נכנס לפעילות יתר, לעומת גופיפה גולג'י שמתעייף והוא בקושי פעיל. כך שיש יותר קיבוץ ופחות הרפאיה. וכמו תאוריית ההתייבשות, גם התאוריה הזאת מאוד מקובלת בעולם הרפואה. כנראה שהאמת היא איפשהו באמצע, והתשובה היא שילוב של שתי התאוריות ביחד. אבל חוץ מהתאוריות יש מספר גורמים שאנחנו יודעים שמעלים את הסיכוי לתופעה הזאת. הראשון הוא סף רגישות גנטי נמוך. כלומר, לאנשים שונים יש רגישות שונה לגירוי. בטיפול בפיזיותרפיה וחשמל זה נקרא קרמפ threshold פריקוונסי, כלומר כמות הזרם המינימלי החשמלי שאנחנו צריכים כדי להפעיל גירוי בשריר. המחקרים מראים כי ספורטאים בעלי רף גירוי נמוך יהיו רגישים יותר להתכווצויות. הסיבה השנייה היא מגדר, אנחנו יודעים שנשים נוטות לקיבוצים פחות. יש לזה שתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה הוא שסיבי השריר הגברי בנויים קצת שונה מסיבי השריר הנשי. השריר הנשי בנוי לפעילות מוארכת לאורך זמן, לעומת השריר הגברי שבנוי לכוח מתפרץ. הסיבה השנייה שבאופן פיזיולוגי נשים נוטות לקחת אנרגיה יותר מליפידים, שזה שומנים, מה שנותן אנרגיה לאורך זמן, ומאריך את הזמן עד לעייפות. הסיבה השלישית היא גובה. מחקרים מראים כי אנשים גבוהים, בעלי שרירים ארוכים יותר, נוטים יותר להתכווצויות. אין עדיין הסבר מדויק לתופעה הזאת, אבל ההסבר המקובל הוא ששרירים ארוכים יותר נוטים להתעייף מהר יותר. הסיבה הרביעית היא עצימות האימון. אנחנו רואים שככל שהאימון עצים וארוך יותר, ככה יש יותר סיכוי להתכווצויות. ובגלל שפעילות עצימה לאורך זמן יותר אופיינית לספורטאים מקצועיים, אנחנו רואים את זה יותר אצלם ופחות אצל הספורטאי החובב. הסיבה החמישית והאחרונה היא פציעות עבר. המחקר מראה שפציעות עבר בעיקר בשריר ובגיד, מעלה את הסיכוי להתכווצויות. החוקרים מעריכים שהפציעות גורמות לפגיעה ברצפטורים, מה שגורם לרגישות יתר בשריר. בסקר שנערך בקרב טניסאים צעירים נראה שהתכווצויות זה הגורם מספר אחד להפסקת אימונים ומשחקים. וזה מביא אותנו לחלק הפרקטי. מה לעשות כדי להפחית את הסיכוי להתכווצויות ומה לעשות שזה קורה. אז הדבר הראשון הוא תנועתיות עדינה. הקיבוץ, כשמו כן, הוא מכווץ את השריר מאוד חזק. וכדי לשחרר את זה צריך לכווץ, לשחרר, לכווץ, לשחרר. ולא כמו שאנחנו רואים במגרשי כדורגל, ששחקנים מכווצים בעוצמה את השריר. הדבר השני שיכול לעזור הוא... לנשום. זה נשמע קצת פשטני, אבל מחקרים מראים שנשימה עמוקה, איטית ומוסדרת עוזרת להפחית את הכאבים ואת הסיכוי שיקרה שוב. ההסבר שהחוקרים מוצאים לזה הוא שהנשימה האיטית גורמת לאיזשהו סוג של ריסטארט למערכת העצבים. הדבר השלישי שאפשר לעשות הוא מילוי מאגרי אלקטרוליטים או מלכים. הפתרון הפשוט והנכון ביותר הוא להזין את הגוף במצרכים האלה לפני שנכנסים לפעילות, ואם אנחנו רואים שהפעילות מאוד ארוכה, אז גם במהלכה לעשות הפסקות ולשתות מים ונוזלים אלקטרוליטיים. החזרת הערכים התזונתיים האלה שאיבדנו במהלך ההזרה תעזור להפחתת הסיכוי לקיבוצים. אחד המשקאות הכי פופולריים לזה הוא מיץ מלפפונים חמוצים, שיש בו הרבה מערכים שאנחנו צריכים. בנוסף, המחקרים מעלים העשרה מעניינת, שעצם השתייה עצמה עוזרת להרגיע את המערכת ולהפחית את הסיכוי להתכווצויות. מחקרים מראים שירידה ב-2% בלבד בהיידריישן, או בעברית מיום, גורמת לירידה ניכרת בפעילות השרירית ובעייפות. הדבר הרביעי שניתן לעשות הוא ניהול עומסים נכון. אחד הגורמים שאנחנו יודעים שהכי משפיע הוא עומס יתר. אם אנחנו יכולים להפחית עומסים בכל צורה שהיא, זה יעזור להפחית את הסיכוי להתכווצויות. הדבר החמישי והאחרון הוא גירוי חשמלי. מחקרים מראים ששימוש בחשמל יכול לעזור בשתי דרכים שונות. המחקר הראשון מראה ששימוש קבוע בחשמל יכול לגרום להעלאת הסף קיבוץ המינימלי, כלומר יפחית את הסיכוי לקיבוצים. ובזמן ההתכווצות עצמה, גירוי חשמלי מאוד עוזר להפחית את הקיבוץ ולהרגיע את השריר. כמו בכל פעילות גופנית, הסיכוי לפציעות הוא ממשי, או במקרה הזה לקיבוצים. זה פשוט חלק בלתי נפרד מהספורט. אז נכון, אי אפשר לשים את האצבע בדיוק על מה גורם להתכווצויות, אבל כשאנחנו יודעים את הגורמים המעלים את הסיכוי להתכווצויות, אנו יודעים לנהל אותם ולהפחית את הסיכוי לפציעה הבאה. ולאלקרז עצמו, שאני בטוח שיראה עוד המון הצלחות בקריירה הארוכה שלו, אני מאחל לו סלייסים מדויקים וקיבוצים רצוניים. בהצלחה!